התרגשות עצומה, והיא לא נרגעה, מכיוון שברור לנו שאנחנו בפתחו של פרק חדש בעמק. היה את הפרק ההיסטורי של מה שהיה פה בעבר הרחוק, היה את הפרק של המאבק, פרק שני, מאוד דרמטי ומאוד מותח. פרק מרגש של תכנון בהובלת ציבור, שלא היה לו אח ורע בתכנון הישראלי. ופרק הנוכחי, שזה בעצם שלב ההקמה, שהיה מאוד אינטנסיבי, סבוך, מעניין, מאתגר. ואנחנו עכשיו בפתחו של פרק חדש, זה שלב ההפעלה. ואנחנו פה נתקלים בתופעות שלא דמיינו ולא תיארנו שיקרו. קודם כל ההיקפים וכמות האנשים שמגיעה, ההתנהגות היא מופתית, אין פה פחי אשפה, אנשים לוקחים את האשפה איתם, יש פה כמות אדירה של מתנדבים חדשים שמצטרפת למערכת הזאת, ילדים, מבוגרים, גמלאים. היום אני שמחה ומאושרת, ממש ממש. זה יום חג. אנחנו עשינו בזמנו תוכנית בשיתוף תושבים, זה מה שהם רצו. והמבצעים, האדריכלים והקבלנים, הקפידו מאוד מאוד לעמוד בתוכנית הזאת. אמר האדריכל כאן בפגישה עם עיתונאים, החוכמה הייתה לבנות כמה שפחות. יש גידור, שערים, שבילים, מבנה מבואה, עדר צבעים, מערכת מים, והדבר המדהים הוא שהמקום הזה יכול לקלוט 5,000 איש ועדיין לייצר חוויה איכותית. יש פה מגוון אדיר של ציפורים, שוב, מעל 200 מיני ציפורים לסבכי טוחנים, ציפור הכי נפוצה עכשיו בישראל, גם סבכי טוחנים, הנה זנב סלונית, פרפר יפה. את הביצניות אני ראיתי פה היום. מה זה ביצניות? ביצניות זה סיפור הזה, זה סוג של חופמאי. סוג של חופמאי שבעצם הוא לא שייך לאזור ירושלים, אבל הם כן, כל החופמאים, כל המשפחה הזאת זה עופות מים, שהם בעצם חיים ונודדים למקווה מים. מקורות המים בפארק מחולקים בעצם לשני מקורות עיקריים. הראשון והגדול ביותר אלה מי נגר שאנחנו קוצרים בין נחל רקפות אל תוך סכר גדול של 20,000 קוב, סדרה של עוד 4 אגמים שאחד מהם הוא מסנן ביולוגי. המים האלה מייצרים בית גידול לחיות בר רבות. המרכיב השני הוא מים מהברז. יש לנו שוקת לחיות בר קטנה שאנשים מאוד נהנים לטבול בה את הרגליים והציפורים באות לשתות בה. הסיפור של הצבעים מאוד דרמטי, אנחנו הגענו לפתיחה בעצם עם צביעה אחת שהיא שריד לעדר המקורי, כל הזכרים שהיו בעמק נטרפו או נדרסו על כביש בגין, הבאנו לזכר מתל אביב שיחד הם הצליחו להקים עוד דור של 3 זכרים שנמצאים פה איתנו בפארק. לפני שבוע הבאנו שתי צביעות מאוסף זואולוגי. שתי נקבות שהגיעו הן בהיריון. בסדר, אחת מהן אמורה להמליט ממש אולי השבוע, אולי היום, אולי ממש ממש בקרוב היא צריכה להמליט. ועוד אחת, השנייה היא גם בהיריון, ייקח לה עוד איזה חודשיים שלושה והיא גם בדרך להמליט. והכוונה לאחר חול המועד בהדרגה להוסיף עוד פרטים לעדר כדי שחוויית התצפית תהיה יותר טובה מצד אחד, מצד שני הכל יעשה תחת בקרה מאוד קפדנית כדי לדאוג לרווחת הצבעים ולוודא שהקיום שלהם פה הוא איכותי ומהנה. יש הרבה אנשים שיוצאים ואמרו לא ראינו צבי, אז אנחנו מבטיחים שבביקור הבא הם יגיעו מוקדם, אין בעיה, והיום היה יום מדהים שהצבעים עשו הצגות מדהימות. רואים חילונים, דתיים, אנשים מחוץ לעיר, וכולם באיזושהי תחושה של התעלות, ואנחנו מקווים שזה ימשיך ויעצים את הנושא הזה שטבע הוא חלק מהחיים שלנו, הוא חלק חשוב.